קודם כל, כיף לי לראות פנים מוכרות, אפילו בקצת שאני רואה, זה מאוד מאוד נחמד לי. אה, ובכלל כיף לי לחזור, פאולה, ואחרי תקופה שלא הייתי, ותמיד אני אוהבת את הקהל של המכון האיטלקי. ויש כל כך הרבה אומנים איטלקיים לדבר עליהם באומנות המודרנית והעכשווית. והיום אנחנו נדבר על אומן שאני מאוד מאוד אוהבת ועוקבת אחריו שנים, וזה פרנצ'סקו קלמנטה. פרנצ'סקו קלמנטה הוא עדיין פעיל, הוא שם מאוד מאוד מוכר באמנות העכשווית, באמנות העולמית, והאיטלקיות שלו היא גם כן חלק מהותי מאוד ממי שהוא ומהעבודות שלו. אבל יחד עם זאת, האיטלקיות שלו היא גם חלק ממשהו שהוא גדול יותר. וקצת אני אספר רקע עליו כדי שנבין טוב יותר מי הוא ומה הוא, ואז נראה עבודות שלו. חשוב לי להבהיר שאנחנו נראה היום די הרבה עבודות, אבל זה כלום לעומת גוף העבודות העצום והאינסופי של האומן הכל כך פרודקטיבי הזה. והוא אומן שהוא גם פועל גם שמן, גם בצבעי מים, גם בפסטלים, גם בכל מיני סוגים של מדיומים. הוא עושה פיסול, והוא עושה מיצבים, והוא עושה באמת, זה באמת ראש פעיל ללא הפסקה, והוא אומן באמת מדהים. באמצע אני אעשה הפסקה קטנה כדי שתוכלו לשאול שאלות, ואז אני אמשיך. אז אם יש לכם שאלות, תכתבו אותם בצד, ואז אני אענה על כמה באמצע ונמשיך עד הסוף. אז רגע, שנייה, לפני כן. אז קצת, פרנצ'סקו קלמנטה נולד ב-1952, הוא נולד בנפולי, והוא גדל בנפולי עד גיל 18, אז הוא עבר לרומא, אבל עד היום הוא גר בנפולי יחד עם בתים אחרים שתכף נדבר עליהם. ונפולי היא חלק מהותי בהשכלה שלו, במהות שלו, במי שהוא, כמי שגדל בדרום של איטליה, שאז היה משהו מאוד מהותי כמובן לגדול בדרום. הוא מספר שנפולי מבחינתו הייתה עיר שהיא בליל, בליל של הרבה מאוד תרבויות, גם יוונית וגם כמובן איטלקית, וגם מתייחסת, יש לה את פומפיי ליד עם כל אומנויות שם, והוא סיפר שבעצם זו עיר שכשהוא גדל בה, וגם היום, מאוד אקלקטית. וכעיר אקלקטית גם הייתה לו הרבה השפעה אקלקטית כזאת. הוא תמיד מספר ברעיונות שכילד היה לו מאוד משעמם בעיר הזאת, והשעמום היה חלק מההתפתחות שלו, כי כילד משועמם הוא כל הזמן חיפש דברים להתעניין בהם, לקרוא אותם, לעשות אותם ולהסתכל בהם. ואחד מהדברים שהשפיעו עליו ביותר כשהוא היה ילד היה שאימא שלו לקחה אותו לספרד לראות את הפרדו, ושם הוא פעם ראשונה נחשף לוולסקז, וזה היכה בו וזה פשוט עשה לו חריטה בראש לגבי כל הדברים שהוא לא יודע. זאת אומרת, הוא ראה את ולסקז והוא הבין כמה כילד, כנער, הוא היה בן 12, וזה נחרט לו בראש, וכמה הוא לא יודע, וכמה הוא רוצה לדעת יותר על אומנות ויותר על דברים, וולסקז שממש הצליח להנציח את הרגע המסוים הזה ואת האינסופיות מבחינת קלמנטה, הבהיר לו שזה משהו שהוא ירצה להתעסק בו. זאת אומרת, בגיל 12 הוא לא חשב שהוא יהיה אומן, אבל זה כן הדהד לו בראש לגבי דברים שנמצאים בעולם הזה, וכמה הוא קטן אל מול החוסר ידע שבעולם. בגיל 18 הוא נוסע לרומא ומתחיל ללמוד שם ארכיטקטורה, אבל תוך שנה עוזב את הלימודים ומתחיל לעשות משהו אחר. עכשיו, באותם שנים, מה שקורה בשדה האומנות באיטליה, הוא באמת אחר מאוד לגמרי מה שהוא יעסוק בו. למי ששמע הרצאות קודמות שלי, אז בשנות ה-60 קמה קבוצה בשם ארטה פרוברה, והקבוצה הזאת בעצם הייתה קבוצה שהיא יותר קונספטואלית, קבוצה שבעצם באה כאיזושהי התנגדות לעושר הקלאסי של איטליה, של האומנות האיטלקית. ואנחנו יכולים לראות בשנים האלה
של אומנים כמו יאניס קונליס ומריו מרט שאתם רואים פה, שהם מתעסקים בחומר, והם לקחו כל מיני חומרים שהם דלים, בין אם זה זרדים שאתם רואים פה וכל מיני מוטות שהם מצאו, מוטות ברזל שהם מצאו, או יאניס קונליס שלוקח באמת פחים כאלה ומשטיח אותם, ועליהם לוקח, כמו שאנחנו רואים פה, שמיכות ישנות, כל מיני דברים, כל מיני חומרים שמצויים ברחוב, זה חומרים עניים מאוד, ולכן השם ארטה פוברה, כן, אומנות ענייה, והאומנים האלה בעצם עושים יצירות שהן מיצב לרוב, או סוג של פיסול, שבתוך חלל ומתייחסות לחלל, ובעיקר מדברים על באמת על איטליה אחרי מלחמת העולם השנייה, איך איטליה אחרי מוסוליני, ואיך האומנים מגיבים בעצם אחרי הקטסטרופה שהם היו חלק ומנת חלקם במלחמת העולם השנייה. וכשקלמנטה לומד באותם שנים ברומא, הוא מתוודע אל האומנים האלה, כי הם מציגים ברומא, הם מתחילים בטורינו, אבל אחר כך מציגים ברומא, ולאט לאט הוא לומד יותר את האמנות הקונספטואלית. עכשיו, באותם שנים האומנים האלה של הארטה פוברה גם פעלו בשדה אומנות גלובלי, שבעיקר היה אומנות קונספטואלית, אומנות שיותר באה מהראש, מהרעיון, ופחות ציור. והמוטו באותם שנים היה שהציור מת, כן? ולמשל עשו יצירות בחוץ, יצירות שהן אי אפשר למכור אותן, שזה גם היה חלק מהקונספט, לא לחשוב על איך מוכרים כל הזמן, ולא לחשוב על המסחריות של הציור או של האומנות, ולזה הוא בעצם נכנס. אחד מהאומנים, אבל שכן היו בארטה פוברה וכן הלכו לכיוון קצת יותר ציור קונספטואלי, היה מיקלאנג'לו פיסטולטו. אני חושבת שעשיתי הרצאה עליו לפני שנתיים, כאן במרכז תרבות איטליה, והוא ככה משלב, פיסטולטו שילב ציור על מראות, וככה שהאדם שעומד מול המראה בעצם הופך להיות לחלק מהיצירה. וכאן אנחנו רואים איך הציור מתחיל להשתלב בתוך האמנות הקונספטואלית. לאט לאט באותם שנים אנחנו יכולים לראות איך האמנות הקונספטואלית מתחילה לפנות את הדרך שלה, את המקום שלה, לחזרה לציור. זה מתחיל בשנות ה-70 בגרמניה. זה מתחיל עם אומן גרמני מאוד ידוע בשם אנסלם קיפר, והוא לוקח בעצם את האמנות הקונספטואלית, שם אותה טיפה בצד והופך אותה בעצם לציור גדול. והציור הזה, קיפר מתעסק עם מלחמת העולם השנייה, הוא מתעסק עם השואה, אבל הוא חלק מקבוצה של אומנות גרמנית, שלאחר מכן נקראו לה נאו-אקספרסיוניזם. זאת אומרת, האקספרסיוניזם של משיכות מכחול צבעוניות, ומשיכות מכחול גם דרמטיות כאלה, עם באמת פורמטים גדולים, אבל זה עכשווי, זאת אומרת, נאו-אקספרסיוניזם. וקיפר היה אחד מהאומנים הראשונים בגרמניה שבעצם חזרו לציור. הוא לא היה היחידי, יש לנו גם את גיאורג בזליץ מצד שמאל, את יורג אימנדורף מצד ימין, שלושתם מתייחסים גם לציור וגם למלחמת העולם השנייה. אתם יכולים לראות אצל בזליץ מצד שמאל משיכות מכחול כאלה דרמטיות וקונטורים שחורים, וזה בכוונה הפוך, זה לא אני הפכתי, כן? זה לא טעות, זה אמור להיות הפוך. ויחד איתם יש אומני דור צעיר יותר, כמו ריינר פטינג מצד שמאל, ומידרנדורף מצד ימין, ובאמת בשנות ה-70 וה-80 אנחנו יכולים לראות איך כל האומנות הגרמנית שמה בצד את האומנות הקונספטואלית, וחוזרת חזרה לציור. הדבר הזה כל כך השפיע, שאנחנו נראה את זה גם בארצות הברית, עם מה שאנחנו קוראים הנאו-אקספרסיוניזם האמריקאי, שהאומנים שבעצם המייצגים זה ג'וליאן שנאבל, אנחנו יכולים לראות אותו כאן מציור שהוא לוקח צלחות, שובר אותם על הרצפה ומדביק אותם עם צבע על הקנבס, או שני אומנים נוספים, האחד זה דיוויד סאלה מצד שמאל, ואריק פישל מצד ימין. אז אתם יכולים לראות שקודם כל יש לנו גם פיגורציה חזרה, אצל פישל אפשר לראות ממש איזושהי דמות של ילד שעושה צרכיו בתוך הבריכה הביתית, ומצד שמאל דיוויד סאלי שממש גם מחלק
את הציור לכל מיני חלקים, ומכניס שם גם אלמנט ככה קצת עכשוויים. הרש הזה של שנות ה-80, הציור החדש הזה, הכה גלים בכל שדה אומנות, והוא מגיע גם לאיטליה. ובאיטליה זה מתבטא על ידי קבוצה בשם טרנס אוונגרדיה. והקבוצה הזאת שפרנצ'סקו קלמנטה יהיה חלק ממנה, זה קבוצה של אומנים שמי ששם עליהם את האצבע היה מבקר אומנות ויוצר בשם אצ'ילה אוליבה, והוא בעצם יבחן את החזרה לציור אצל האיטלקים. עם הקבוצה הזאת נמנה גם סנדרו קיה, אנזו קוקי, ניקולה דה מריה ומימו פלדינו. אנחנו לא נדבר עליהם היום, אבל בעיקר הקבוצה, יותר נכון הגרעין הקשה, זה שלושת ה-C, שזה קיה, קלמנטה וקוקי. דרך אגב, פה במוזיאון יש לנו, בגן הפסלים, יש לנו פסיפס מאוד יפה של אנזו קוקי, עם ככה, עם ברושים וכל מיני, ושמש יפהפייה, שהוא הגיע לארץ, הוא הגיע למוזיאון כדי לעשות אותה, ובהחלט קבוצה שקיבלה הרבה מאוד הכרה, והרבה מאוד תערוכות, ויחד עם כל הנאו-אקספרסיוניזם הגלובלי, הם קיבלו באמת הרבה אור זרקורים, לא רק על ידי כותבים ואקדמיים ומוזיאונים, אלא גם בגלל שהם חזרו לציור, הרבה אספנים קנו אותם. אם במשך בשנות ה-70 הייתה אומנות קונספטואלית שקשה היה לקנות איזשהו משהו, פתאום יש משהו שאפשר לקנות אותו. ולכן גם קיבלו הרבה מאוד פופולריות. בקבוצה הזאת בעצם פרנצ'סקו קלמנטה היה חלק מהקבוצה. למה טרנס אוונגרדיה? למה אוליבה קרא לה ככה? בגלל שהאומנים האלה, וקלמנטה ביניהם אולי המייצג הכי טוב, לא התבייתו על איזשהו נושא אחד. הם בעצם עשו כל מיני מעברים בין נושאים שונים, בין מדיומים שונים, בין אלגוריות שונות, וכל מיני, בעצם הם לקחו דימויים מכל מיני מקומות בעולם. וקלמנטה הוא בעצם אולי האומן שהכי הכי ייצג את הרעיון הזה. הרעיון הזה שבמקום משהו שיהיה מזוהה עם איטליה, כמו אפילו הארטה פוברה שהייתה מזוהה עם איטליה, לצאת מהקונספט של לאומיות, לצאת מהקונספט של משהו אחד ודימוי אחד, ולהתחיל לחקור את כל העולם, ולהתחיל לחקור בתוך עצמו ומחוץ לעצמו, אם לעשות שיתופי פעולה עם אומנים, לעשות שיתופי פעולה עם משוררים, ובעצם להתפרס, לפרוס את הרעיונות שלו, את הרשת של הרעיונות לכל מיני מקומות, ולראות מהו דג ברשת הזאת. ואנחנו נראה עכשיו בהרצאה הזאת את התהליכים של קלמנטה עם הפריסת הרשתות האלה לכל מיני מקומות, ואיך הוא עושה את זה ומה הוא דג ומה הוא רוצה להעביר לנו. אז קלמנטה בעצם שייך אומנם לקבוצה הזאת, אבל אנחנו נראה איך הוא יותר מייצג את עצמו ופחות מייצג את הקבוצה הזאת, כאשר אחד מהדברים שיחזרו אצל קלמנטה יהיה הדיוקן העצמי. אבל לפני שאני אתחיל לדבר על הדיוקן העצמי, חשוב לי לציין שני אומנים שמאוד ישפיעו עליו בדרך בעצם להיות האומן הזה ששייך לקבוצה של טרנס אוונגרדיה, ובדרך למחקר העצמי שהוא יעשה. אחד מהמנטורים שלו שיהיו, ואחד מהאומנים שהיו החברים הכי טובים שלו, זה אליגיירו אבואטי. אני חושבת שעשיתי הרצאה עליו לפני כ3 שנים, או פה גם כן במרכז. בואטי הוא אחד מהאומנים האיטלקיים הכי חשובים של המאה ה-20, אומן קונספטואלי שבעצם התחיל עם הארטה פוברה שראינו מקודם, אבל מהר מאוד הוא עזב את הקבוצה והתחיל לחקור. עכשיו, בואטי מאוד האמין, כמו שגם קלמנטה יאמין, בכל מיני שיתופי פעולה ובלצאת מתוך הפריזמה של עצמך עוד ועוד ועוד. וקלמנטה יכיר אותו ב-1973, הוא יראה בתערוכה שלו ברומא, יכיר אותו באופן אישי,
וממש אחר כך הם נעשו חברים מאוד מאוד טובים, והם ייסעו להודו ביחד. ובהודו בעצם קלמנטה התאהב בהודו, והוא יחזור להודו הרבה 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 מאוד שנים, הוא יקים שם בית, הוא מספר שהוא יגיע להודו ובעצם ישר הרגיש שם בבית, וכיום יש לו בית גם בהודו. לאחר מכן הוא יגיע לניו יורק וגם יש לו בית בניו יורק, הוא יגיע גם למקסיקו והוא יגיע להרבה מאוד מקומות בעולם. יחד עם בואטי, אחרי הודו הם נוסעים לאפגניסטן, ושם בואטי גם יתחיל את אחת מהסדרות הידועות שלו, של המפות הגדולות שלו, שתכף אני אראה. אז בואטי יהיה אחת מההשפעות הגדולות שלו, והאומן השני שהוא יושפע ממנו זה יהיה ג'וזף בויס הגרמני. גם בואטי וגם בויס הם אומנים קונספטואליים שפועלים אחרי מלחמת העולם השנייה, והם יוצאים מתוך עצמם. גם אצל בואטי וגם אצל בויס יש אפקט של שמאני, אפקט של האומן כשמן. זאת אומרת, האומן שלוקח את הגוף שלו, מתייחס לגוף שלו כאיזשהו אלמנט של ריפוי. גם בויס וגם בואטי מגיעים בעצם ממדינות שבמלחמת העולם השנייה היו חלק, נקרא לזה באופן קצת שטחי, יציר הרשע, כן? הם היו מדינות שהם תקפו, מדינות שהם הביאו להרבה מאוד הרס וחורבן, גרמניה כמובן הרבה יותר, אבל גם למוסליני לא היה חסר, ובעצם הם האמינו שדרך האומן בעצם משמש איזשהו כלי לריפוי, דרך הגוף שלו. בויס עשה למשל עבודות שבהם הוא עשה מיצג, כן? שבהם הוא ממש, הוא עצמו עשה עבודות של מיצג, והוא עצמו כגוף בעצם העביר את הרעיון של ריפוי דרך הגוף שלו עצמו. בואטי לעומת זאת תרגם את הגוף שלו למקורות אחרים. כמו שאתם רואים בצילום כאן, זו עבודה שנקראת אני משתזף בשמש בטורינו, אז הוא לוקח אבנים ובעצם שם את הגוף שלו בעצם כמייצג עם האבנים הללו, אבל זה נראה גם איזושהי כגופה. לאחר מכן הוא עושה שיתופי פעולה עם אומנים אחרים ועם אנשים אחרים שהוא פוגש, ובעצם הם יהוו בעצם איזשהו התייחסות, הם בעצם יהוו את האומנות מבחינתו. תכף אני אראה למה אני מתכוונת. זאת אומרת, קלמנטה מושפע משני האומנים האלה שמדברים על גוף ומדברים על ריפוי דרך גוף. זה את אחת מהעבודות הידועות של בואטי שהוא עושה באפגניסטן, והוא מגיע לשם ובעצם מתחבר לנשים שהן אורגות עם א', עושות שטיחים, הוא נותן להם את מפת העולם, והם בעצם כל מדינה הן טובות ואורגות את הדגל של המדינה במקום הגיאוגרפי שלה, כן? אז אנחנו יכולים לראות את קנדה וארצות הברית וכמובן את ברית המועצות, והוא עושה את זה במשך מ-1972 עד 1995, זאת אומרת כמעט יותר מ-20 שנה עד מותו ב-95, והוא עושה את זה בשיתוף פעולה יחד עם הנשים הללו שהן אומניות. זאת אומרת, הוא מגיע לכל מיני מקומות בעולם, והוא יעשה את זה בכל מיני דרכים, ביצירות שונות, ומישהו אחר עושה את היצירה בשבילו, כן? מישהו בעצם לוקח את האומנות שלו, את הרעיון שלו, ומתרגם אותה למצב פיזי בשטח. את השטיחים הללו הוא מוכר כמובן במחירות בעולם, נותן להם כסף לא רע בכלל, נותן להם כסף מכבד מאוד, אבל שוב, הרעיון אצלו, מישהו אחר מתרגם את זה. וקלמנטה יעבוד ויקבל ויעשה דברים דומים, אבל כמעט הוא תמיד זה שיצייר את היצירה. גם כשהוא יעשה שיתופי פעולה עם אנשים אחרים, הוא זה שיצייר. אבל הרעיון של שיתוף פעולה, הוא יקבל את זה מבואטי. והוא יעשה המון המון שיתופי פעולה במהלך חייו, עם כל מיני סוגים של אומנים. אז שני האומנים האלה, בואטי ובויס, יהוו את הקרקע, יהוו בעצם את הבסיס של קלמנטה ביצירה שלו. הנה, ככה תראו קצת התייחסות, קצת ככה התייחסות לשטיחים הללו, שהם מאוד מאוד יפים.
בשנות ה-70 אנחנו נראה שקלמנטה מחפש את עצמו. הוא עושה שיתופי פעולה, אבל הוא מחפש את עצמו יותר כל מיני דברים, בין אם זה פסלונים קטנים שהוא עושה מצד שמאל, ובין אם זה, אתם רואים את המגש הזה שהוא מצייר עליו, כל מיני דברים כאלה קטנים ומוזרים ומעניינים. והוא מתחיל יחד עם הדברים הקטנים והמעניינים האלה, גם לצייר בכל מיני מדיומים. אחד מהעבודות הראשונות המשמעותיות שהוא עושה, זה עבודה מ-1978, זה על נייר, ואנחנו נראה שהרבה מאוד עבודות שלו תהיינה על נייר, והעבודה הזאת היא בצבעי ממש מעין טושים כאלה, כן? טושים קצת יותר טובים. ואנחנו רואים עבודה שנקראת map of what is effortless, מפה של משהו חסר, נקרא לזה, חסר אנרגיה, כן? משהו שאנחנו עושים בלי מחשבה, ואנחנו יכולים לראות שיש לנו כאן את יד ימין. זה לא נראה שהיד קטועה או משהו כזה, זה נראה שהיא חלק מגוף, אבל פשוט אנחנו רק רואים את היד, סליחה, יד ימין, ומכל אצבע ביד אפשר לראות חיה אחרת. והחיה הזאת זה חיה, כנראה חיות שהן בספארי, או באמת באפריקה, חיות שהן חיות כמובן בר, כן? יש לנו פילים, ויש לנו ג'ירפות, ויש לנו אריות כאן, אריה כאן, ולכל חיה יש איזושהי אנרגיה אחרת. עכשיו, את זה הוא שואב כמובן מהמודרה, כן? של הסינים, של הסנסקריטים. אני מזכירה לכם, כמו ביוגה, שיש לנו את הדרך לעשות בעצם כל מיני פעולות עם היד כדי להעביר אנרגיות, ולכל אצבע יש את האנרגיה שלה, וכל אצבע יש האנרגיה שבסוף מביאה לסוג חיה אחרת. עכשיו, מה שקלמנטה מתחיל לעשות כאן, זה בעצם, אני מתחילה בעצם להראות את כל הדימויים שהוא מביא לנו. אין כאן איזשהו מפה, כן? אין כאן איזשהו משהו שאני יכולה להגיד לכם, הג'ירפה מסמלת משהו אחד, האריה על האצבע מסמלת משהו אחר. כל ציור שאנחנו נראה כאן בהרצאה הזאת, זה משהו שמגיע מאותו הרגע של קלמנטה, מאותו הרגע של עולם האסוציאציות שלו, ומאותו הרגע של מה שהוא חשב. והעבודה הזאת אנחנו נראה איך הוא חוזר אליה, ויקבל השראה ממנה גם יותר מאוחר, אבל זה ההתחלה של החיפוש שלו, וזה ההתחלה של האסוציאציות שלו, כן? הוא מתחיל לשלב בעצם את המזרח הרחוק, את הודו, בתוך היצירות שלו. אנחנו נראה כל הזמן באמת את כל הרשמים שלו ואת כל הטיולים שלו ברחבי העולם, איך הוא משלב את זה כל פעם עם איפה שהוא נמצא. ויחד עם זה אנחנו יכולים לראות גם, כן, את הדיוקן העצמי שלו, ואנחנו נראה אותו שוב ושוב ושוב, את הדיוקן העצמי שלו, ואנחנו ישר נזהה אותו עם העיניים, יש לו עיני שקד כאלה, ועם שפתיים קצת יותר עבות, כמו שראינו בצילום שלו בהתחלה. והוא מקיף את עצמו בכל מיני אלמנטים, כן? מצד ימין יש לנו self-portrait in gold, בזהב, דיוקן עצמי בזהב. וזה הכל דרך אגב על נייר, כן? הזהב הוא בעצם לוקח את עצמו והופך אותו לאיזה סוג של איקונה. מצד שמאל אנחנו יכולים להיות דיוקן עצמי שנקרא the first, כן? הדיוקן עצמי של הראשון, זאת אומרת קלמנטה the first, קלמנטה הראשון, ויש לו כאן איזשהו חיות, יש לנו כאן מצד זה שמאל, כן? יש לו ינשוף שנראה כאילו אף באוויר, וזה נראה כאילו מצד ימין יש לו איזשהו סוג של ברווז, ואיך הדברים האלה מתחברים עם הגוף העירום שלו. זאת אומרת, יש לנו כאן איזשהו, שוב, אני חוזרת לדמות של השמן, שמעבירה, יש לו חיה על כל כתף, והיא מעבירה לנו את הרוחות שלה. והוא עצמו עירום, והוא מסתכל עלינו ישירות. ברוב הדיוקנות העצמי הוא מסתכל עלינו באופן ישיר, כאילו הוא רוצה להעביר לנו מסר מסוים, כן? אבל המסר הזה תמיד ישתנה. הדיוקן העצמי, זאת אומרת, מצד שמאל, מזכיר לי קצת, אם אנחנו מדברים על דיוקנות עצמיים, סתם את פרידה קאלו אפילו, שיש לה דיוקן עצמי עם קוף, אם אתם מכירים. לא הבאתי כאן, אבל זה דיוקן עצמי מאוד מאוד ידוע, אבל שוב, אין לזה איזושהי פרשנות מסוימת. והרעיון אצל קלמנטה זה שאנחנו בעצם נחשוב על כל מיני דברים לבד. ניתן לנו את האסוציאציות של הראש לבד, כן?
ושזה לא יקריא לנו משהו, לא ייתן לנו משהו לחשוב עליו, אלא אנחנו צריכים לחשוב בתוך עצמנו ולראות לאן זה מוביל אותנו. אחד מהאומנים שגם ישפיעו עליו, רק כדי לראות עניין של הגוף, זה אגון שילה. שילה, האומן האוסטרי, שגם הרבה מאוד התעסק עם הגוף שלו והפרגמנטציה של הגוף שלו, ניכר מאוד בדרך שבה קלמנטה מתייחס לגוף של עצמו. קלמנטה יצייר את עצמו הרבה פעמים בעירום. לפעמים זה יהיה במובן אירוטי ומיני, ולפעמים בעניין של מחקר של גוף. וההשוואה כאן לשילה בעיניי היא די ברורה, כי באמת שילה שמאוד הושפע מהפילוסופיה של ניטשה, מדבר הרבה על העצמי. וגם קלמנטה, אבל קלמנטה שוב ייקח את זה למקומות אחרים לגמרי, ייקח את זה למקומות של מחקר עצמי פחות נרקסיסטי מאשר שילה ויותר חיצוני. אבל בהחלט יש כאן איזשהו אלמנטים של שילה, וגם דיברתי על בויס ועל הגוף של בויס, אז תראו שגם אצל בויס, למשל באחד מהמיצגים שלו, הוא שם על עצמו מסכה של זהב, שם על עצמו דבש ומדביק עלי זהב על הדבש, ותראו כמה זה מתייחס לדיוקן העצמי של הזהב שאנחנו רואים מצד ימין. אצל בויס, שוב, המקום השמניסטי מאוד יוצא החוצה, אצל קלמנטה יש את המקום הזה, אבל עדיין זה מקום מאוד מאוד חוקר ופחות מרצה, כמו אצל בויס. עוד קצת באמת את הרישומים המוקדמים האלה של קלמנטה, זה למשל העבודות האלה נעשו עם דיו הודי על נייר, לפעמים הוא אפילו יעשה את הנייר לבד, בכל מיני דרכים באמת שהוא לומד מאומנים הודים שעושים את זה באמת בכל מיני סדנאות כאלה ואחרות. ושוב, אתם יכולים לראות את העיסוק שלו שמתחיל להיות יותר ויותר מעניין מבחינת הגוף. מצד שמאל זה שוב דיוקן עצמי, מצד ימין זה דיוקנאות או פשוט גוף של אנשים, ויש לנו את החורים, ויש לנו עיסוק גם של הצ'קרות, ובאמת כל מיני השפעות מתחילות לחלחל, בעיקר השפעות הודיות, אבל לא רק, ואנחנו נחזור הרבה מאוד להודו. אחד מהעבודות הרשומים האלה, המוקדמים המעניינים, זה הדיוקן העצמי הזה עם הטאטה. ותראו איך, אם דיברנו באמת על הדיוקן העצמי והפרגמנטריות הזאת שאצל שילה, גם פה אפשר לראות את הפרגמנטציה הזאת. והסיבה שאנחנו רואים את זה, זה שאתם רואים שהראש נראה תלוש מהגוף. הגוף בזווית אחת והראש בזווית אחרת, זה נראה כאילו מישהו סובב לו את הראש, והסיבה זה שהוא מצייר את עצמו ללא ראי. זאת אומרת, הוא מסתכל על עצמו למטה, רואה את הגוף שלו, מצייר את הגוף שלו איך שהוא רואה את זה, ואז מצייר את הראש שלו ואת הפנים שלו כפי שהוא זוכר אותם. ולכן כל איבר בגוף נראה טיפה אחר, וזה יוצר תחושה קצת של חוסר נוחות, ושוב, תראו איך הוא מסתכל אלינו עם הראש המסובב כאן, ויש כאן באמת איזשהו משהו שהוא בעיניי גם מאוד מרתק, אבל גם מאוד לא נוח לצפייה. אחד מהעבודות המעניינות של התקופה המוקדמת הזאת זה העבודה הזאת, זה נקרא דיוקן עצמי כגן, וזו עבודה מאוד מאוד גדולה, אתם יכולים לראות שזה 320 על 400 סנטימטר, זאת אומרת 4 מטרים על 3.20, והיא מורכבת מגיליונות, בעצם גיליונות של נייר, שהוא בעצם אסף, ואחד מהדברים המעניינים זה באותו השנים הוא גר ברומא, וזה לפי גודל הקיר של הסלון שלו ברומא, ואחד מהציטוטים הידועים של קלמנטה זה אומר שהוא מתעניין באומנות שאין לה גודל, וכשהוא מתכוון לאין לה גודל, אין לה סקייל, סקייל זה תרתי משמע גם גודל, אבל גם איזושהי התייחסות גם מבחינת
גודל והערכה של העבודה, מבחינתו הגודל הזה הוא יכול להיות, באמת הוא יכול לצייר על משהו שהוא מאוד מאוד קטן, והוא יכול לצייר על משהו שהוא עצום. אין לו משהו שהוא מתחבר אליו, אין לו משהו שהוא מתקבע אליו, הוא מצייר כל הזמן על כל הגדלים, על כל המדיומים, עם כל הדרכים וכל האפשרויות, ואנחנו נראה עבודות קטנות ואנחנו נראה עבודות גדולות, ונראה עבודות יפהפיות כאלה שזה גם פחם, גם זהב, וגם ממש הוא לוקח בוץ, כן, ומשפשף את זה לנייר, וגם אנחנו נראה שמן על בד קלאסי, גם יצירה אלגורית כזאת, כמו שאנחנו רואים פה, דיוקן עצמי כגן, וגם דברים שהם ממש מיידיים. העבודה הזאת, הוא אמר עליה למשל, שכשהוא מתכוון, שהוא קרא לזה דיוקן עצמית של גן, אז הוא התכוון שזה בעצם הגן שמסתכל עליו. זאת אומרת, נקודת ההתבוננות של הגן, כן? והוא ניסה לדמיין איך זה להיות העץ, ואיך העץ יכול לראות אותו, ואיך העץ יכול לראות את העולם. לשמוע דרך אגב רעיונות שלו איתו זה מאוד מאוד מעניין. יש לו כמה רעיונות ביוטיוב, והוא מאוד עדין ומאוד נזיל, ובאמת גם בראש שלו הוא כל הזמן מתחבר לכל מיני דברים שונים ומגוונים. בשנות ה-80, ב-1981, הוא עובר לניו יורק. וזה מעניין, תחשבו שמנפולי עובר לרומא, ומרומא הוא מתאהב בהודו, מתחיל להיכנס לכל עולם ההינדואיזם ולהתחבר לעולם ההינדואיזם ולומד סנסקריט והכל, ואז עובר לניו יורק. מה יכול להיות יותר הפוך מהודו מאשר ניו יורק? ועד היום יש לו 3 בתים, יש לו בנפולי, יש לו בניו יורק ויש לו בהודו. זאת אומרת, הוא כל הזמן עובר בין הבתים האלה. ושוב, אתם יכולים להבין שהוא בן אדם מאוד פלואידי, ואנחנו נראה את זה יפה מאוד באמנות שלו. ובניו יורק הוא מתחיל, הוא בעצם קונה שם סטודיו, הוא גם ב-1981 פוגש את אשתו אלבה, והם, שוב, גם היא והילדים כל הזמן הם עוברים מכל הבתים שלו, ושם הוא מתחיל להתחבר בעצם עם הקהילה האומנותית של ניו יורק, ובגלל שהציורים שלו הם באמת יחסית נגישים, הוא באותם שנים בניו יורק יש לנו גם התחלה של בוסט של קנייה של אומנות, הרבה מאוד אנשים קונים אומנות ומתחיל להיות, העולם המסחרי מתחיל לקבל תנופה אחרי עשור שהוא היה קצת ככה באיזשהו באמת בירידה, והוא מתחיל לקבל הצלחה מסחרית בניו יורק, וכאן אנחנו יכולים לראות איך הוא מתחיל לצייר גם עם צבעי מים יותר, וגם עם פסטלים כאלה, עם צבעי, אויל סטיקס, צבעי פנדות כאלה. הציורים האלה, הציורי מים בעיניי הם הצד הכי חזק של קלמנטה. תראו למשל מצד ימין איך ההתפשטות של הצבעים האלה מגיעה, ואיך הראש שלו, איך העיניים שלו מתמזגות עם הלחיים, מתמזג עם האף ומתמזג עם הפה, ואיך הוא מצליח ליצור את ההתמזגות האלה של הנזילות אחד עם הגוף. אני חושבת שזה באמת המדיום שהוא הכי טוב בו, אבל אנחנו נראה איך הוא מתפתח גם במדיומים אחרים. והצבעי מים האלה והציורי מים האלה מובילים להצלחה מאוד מאוד גדולה, והוא גם התחיל לצייר יותר ויותר בשמן. ואנחנו נראה שב-1983 הוא עושה תערוכה גדולה של צבעי שמן, וזאת תהיה הצלחה הגדולה שלו, כן? גם לפני כן אפשר לראות עדיין שמנים, כמו ב-1980 מצד שמאל, אבל למשל הציור מצד ימין, עבודה שנקראת ניים, תביא את הבוסט הגדול, יחד עם צבעי המים שראינו מקודם, וההצלחה המסחרית הזאת באמת תיתן לו הרבה מאוד כוח, והרבה מאוד ביטחון בלהמשיך ולעשות את הדברים שלו.
שתי היצירות האלה, אנחנו רואים איך הדיוקן העצמי שלו מתפתח יותר ויותר. ואנחנו נראה גם פה וגם בציורים הללו שראינו של השמן, איך הפנים יהוו את הנושא המרכזי בדיוקנות עצמיים שלו. אם מקודם ראינו שהגוף הפרגמנטרי היה ההתחלה, הרי בשנות ה-80 זה יהיה יותר הגוף, ואנחנו נראה איך הפנים האלה, סליחה, בשנות ה-80 איך הפנים יהוו חלק מהותי, השפתיים יהיו מאוד איקוניות, העיניים הללו, כן, שהעיני השקד יהוו חלק מהותי. מצד שמאל אנחנו יכולים לראות דיוקן עצמי עם ציפור, ומצד ימין תשימו לב שהעבודה הזו שנקראת שם או name, איך יש לו כמה דיוקנות עצמיים. יש לו דיוקן עצמי בתוך הפה, יש לו דיוקן עצמי בתוך הנחיריים, ויש לו דיוקן עצמי גם בתוך העיניים. והדיוקן העצמי הזה בתוך כל הפנים האלה מהווה באמת עוד ועוד ועוד דיוקנות עצמיים. זאת אומרת, אנחנו לא רואים אותו פעם אחת, אלא הוא ניבט לנו בכל מקום, גם מהאוזן, אם תשימו לב. וזה באמת עבודה שהיא מאוד מפחידה, היא מאוד מלחיצה, היא גם מאוד גדולה יחסית, הוא מתחיל לעבוד עם באמת שמנים גדולים, ותחשבו מה זה לראות כזה דבר בגלריה, זה לא פשוט, כן? וזה מה שהוא אומר על הדיוקנאות העצמיים שלו. The self-portrait for me is justified exactly by the idea that the ego re-emerges. זאת אומרת, האגו יוצא שוב ושוב ושוב באופן שחוזר על עצמו. בשבילי, for me, the idea of self-portrait is tied to the repetition of the ego and the rebirth of the ego. זאת אומרת, איזשהו אגו שבעצם נולד מחדש שוב ושוב ושוב. כן, כאיזשהו רפלקציה לראי. הנושא הזה של האגו שנולד שוב ושוב, שוב הוא לוקח גם מהינדואיזם של גלגול נשמות. יש לנו כאן את הדיוקן העצמי עם הציפור, כן, והגלגול נשמות הזה יכול להיות שאחרי הגלגול הזה אני אחזור כבן אדם, אבל יכול להיות שאני אחזור כציפור, יכול להיות שאני אחזור כתרנגולת, יכול להיות שאני אחזור דרך כל מיני דברים, בצורות כל מיני שונות, ואני צריך לחקור את האגו. אם אני נולדתי כאדם, אני צריך לחקור את האגו הזה שוב ושוב ושוב, כדי להבין מה אני, מי אני, והאם בכלל יש לי את האגו, האם יש את האני, כן? והנושא הזה של האם יש את האני, זה נושא שחוזר בכל הדיוקנות העצמיים שלו. והנושא הזה באמת משהו שהוא קיבל בהודו דרך מושג שנקרא אנטמן, זאת אומרת זה נקרא no self, אין את האני, כן? אין אני אחד. יש כל מיני סוגים של עניים. יש אני מול המשפחה שלי, אני מול האנשים שאני מכיר, כל מיני סוגים של אני, אבל אין באמת אני אמיתי. וכמו שהוא אומר כאן, הילודה מחדש של האגו זה בעצם האנטמן, האין אני. ולכן מצד ימין זאת עבודה כל כך חזקה, העבודה הזאת שנקראת שם, כי אין אני אחד, יש אני בפה, ויש אני בנחיריים, ויש אני בעיניים, ויש אני באוזניים, והאני הזה חוזר ונולד מחדש כל הזמן ללא הפסקה, כן? והוא מספר שבהתחלה ההבנה הזאת שאין אני מאוד הפחידה אותו, ואולי לכן העבודה הזאת מצד ימין מאוד מלחיצה והיא מאוד מפחידה. תראו איך זה נראה בגלריה, אין לי את זה, אחר כך אני אחזור לזה. זה באמת עבודה גדולה יחסית, שעומדים מולה, והפה הפעור הזה פשוט בולע אותנו. עוד העיסוק הזה עם האני, כן, נראה דרך שתי העבודות הללו, עבודה שנקראת Two Painters, שני ציירים, זה סוג של דיפטיך, וכאן הוא מתייחס לאין אני דרך שני ציורים שכל אחד הוא עושה במדיום אחר, והוא עושה את זה בצורה אחרת. זאת אומרת, תסתכלו למעלה, זה נראה כאילו הדמות הזאת שלו, היא נראית כאילו יצאה מקומיקס, משהו פופי טיפה יותר. למטה לעומת זאת, זה נראה
כמובן משהו ריאליסטי יותר. למעלה הרקע הוא אבסטרקטי. למטה יש לנו רקע של נופים כאלה אירופאים קלאסיים. למעלה יש לנו עורבים שיש להם הרבה מאוד סמליות. למטה יש לנו ברבור. זאת אומרת, כל פעם יש לנו משהו אחר יחד עם האני. זה אפילו סגנונות אחרים. הסגנון למעלה שונה לחלוטין מהסגנון למטה, אבל זאת עבודה אחת. ודרך העבודה האחת הזאת, דרך הסגנונות השונים האלה, הוא מדבר על האני השונה, האני המשתנה, כן? וזה בעצם הקו שיעסיק את קלמנטה כל הזמן. האיך האני משתנה. ב-1981-2 הוא עושה סדרת עבודות מאוד מאוד חשובה שנקראת The 14 Stations, 14 התחנות. הנושא הזה מתייחס ל-14 התחנות של ישו בירושלים, שבו מהמשפט שלו עד שהוא נושא את הצלב בירושלים, דרך תחנות בירושלים. וב-14 תחנות של קלמנטה אנחנו רואים שוב את האני שלו, ובגלל שהשם מאוד מאוד נוצרי, אז כמובן זה מתייחס גם כמובן לעולם הנצרות, אבל כמובן אצל קלמנטה זה לא רק. וגם פה אנחנו יכולים לראות את האני המשוכפל. מצד ימין יש לו את הדיוקן הזה שהוא שם את הידיים, תראו כמה הראש שלו גדול אל מול הגוף, ובתוך החזה אנחנו יכולים לראות עוד שני אני קטנים כאלה, כן? גם מצד שמאל יש לנו כאן דמות שמחבקת, שזה הוא, והוא מחבק את עצמו 3 פעמים. יש לנו 3 דיוקנות עצמיים מחובקים על דיוקן עצמי נוסף, ותראו את העיניים האלה שבכל מקום. האני שלו מתפרס לכל מקום. חשוב לי להבהיר, אם עלה לכם איזה משהו בראש, זה לא עניין נרקסיסטי, זה מאוד חשוב להבין. אנחנו לא מדברים כאן על דיוקן עצמי במובן הנרקסיסטי, זה גם לא דיוקן עצמי במובן הקלאסי של ואן גוך, זה לא דיוקן עצמי במובן הקלאסי של פרידה קאלו, זה לא כאלה דיוקנאות עצמיים, זה דיוקן עצמי שחוקר את החוסר עצמי, זה דיוקן עצמי שחוקר את העולם ואת כל מה שההשפעות שיש על האומן. האומן הוא כלי קיבול והוא מעביר לנו בעצם הלאה דרך היצירה שלו ודרך הגוף שלו ביצירה שלו. ולכן בעיניי, למי שקצת מכיר את בויס, הוא מאוד מזכיר את בויס, פשוט הוא בציור, ולמי שמכיר את בואטי, הוא מאוד בואטי, כמו שדיברתי, אבל הוא בציור ולא באומנות קונספטואלית, ולכן יותר קל לעכל את זה, יותר קל קצת להתחבר לזה עם הצבעוניות והמשיכות מכחול, ולכן גם יש לו יותר הצלחה. אחת מההשפעות שלו בעבודות האלה, בתחנות, ב-14 stations, זה גם דקונינג, שזה עוד השפעה. תראו מצד שמאל את העבודה הנפלאה הזאת, כן? שוב, זה דיוקן עצמי, איך הפה שלו גדול, ובמקום שיניים יש לו גולגלות. את העבודה הזו מספר שהוא הושפע מדקונינג מצד ימין. דקונינג אומן אמריקאי שפעל פעל יחד עם קבוצת ניו יורק, יחד עם פולוק ורוטקו, והוא בעצם, דקונינג, הוא שייך לאקספרסיוניזם האבסטרקטי, והמשיכות מכחול שלו הן מאוד דרמטיות, מאוד חזקות, כמעט אלימות, כן? ומצד, אצל דקונינג אנחנו רואים איך הוא מצייר כאן אישה בצורה מאוד אלימה, ואיך האישה הזאת היא מעוותת עם שיניים שבאות ממש לנשוך אותנו, ועם עיניים גדולות ורושפות. אז קלמנטה מושפע מדקונינג במשיכות מכחול פה, בדרמטיות, בקווים השחורים, בתיאור פה, ובעיקר בשיניים. אבל זה לא שהוא מצייר מישהו אחר, הוא מצייר את עצמו. ובכך זה ההבדל הכי מהותי פה. כי הוא אומר, הנה, האלימות הזאת היא מתבטאת גם בגוף שלי. לא מתבטאת על ידי אישה, אלא אני גם האלימות הזאת, אני גם. וזה באמת כל היצירות של קלמנטה, זה האני גם. והעולם הזה הוא גם דרך הגוף שלי. יש כל כך הרבה דברים בעולם הזה, והגוף שלי הוא הכלי שבו אני משדר את זה לעולם. רק תראו את הגודל של היצירות, כן? יצירות באמת גדולות מאוד,
קשה להתעלם מהם, הן גדולות, הן צבעוניות, הן משיכות מכחול חזקות, מאוד קשה להתעלם בנוכחות שלהם בחלל, ובאמת יצירות מאוד משמעותיות ומאוד פורצות דרך מבחינת קלמנטה. עוד קצת לשנות ה-80, עוד את העיסוק על העצמי, תראו עוד עבודה עם גוף פרגמנטרי, גוף במקום אחד, ראש במקום שני, ותראו כאן איך הוא קשור לאדמה, ואיך יש כאן כל מיני שקים ואלמנטים שמושכים אותו למטה, והוא לעומת זאת מנסה לעלות למעלה. וזה גם משהו אצל קלמנטה שאפשר לראות. תמיד יהיה לנו את החיפוש אחרי הרוחני, אחרי המטאפיזי, לעומת המשיכה של הפיזי למטה. וזה יתבטא דרך ההתייחסות לגוף, הגוף יהיה הפיזי, לעומת כל מיני סמלים, ולעומת כל מיני אבסטרקטיות שיעטפו את הגוף, שיסמלו לנו את המטאפיזי, ויסמלו את הרצון של הנפש לגעת במקום רוחני יותר וגבוה יותר. בכך באמת קלמנטה הוא פשוט נפלא, ושוב, אל תנסו לחשוב מה רואים פה, אל תנסו לחשוב מה הסמליות של כל דבר. אין כאן איזשהו תוכן עניינים, אין כאן איזשהו מפה, הוא לא רוצה שנעשה את זה, הוא רוצה שנרגיש את זה, הוא רוצה שנסתכל על זה, ומה שזה ישדר לנו, זה נכון, זה יהיה נכון. ובגלל זה אני חושבת שגם יש את ההצלחה של קלמנטה, שהוא מאוד מצליח יחסית, כי אפשר לקרוא אותו בכל כך הרבה דרכים, וכל אחד יכול להבין מה הוא רוצה. תראו למשל, אתם זוכרים את הרישום הזה שראינו מקודם, עם הראש במקום אחד, תראו שזה ממש ההיפוך שלו, זה כאילו אותו דבר, אבל מהגב ועומד. מאוד מעניין איך הוא חוזר חזרה לציורים שגם עשה עשור לפני כן. אחד מהדברים שקלמנטה מדבר עליו זה common places. מה זה אומר common places? זה אומר מקומות ששואבים אליהם כל מיני אנשים וכל מיני דתות וכל מיני דימויים. ואחד מהמקומות האלה, למשל, זאת הסיבה שהוא אוהב את ניו יורק. והוא מספר שניו יורק מבחינתו זה common place מדהים, כי הוא שואב אליו כל כך הרבה תרבויות, וזה עיר ששואבת אליה כל כך הרבה אנשים, מכל כך הרבה מקומות, עם דתות שונות, ותרבויות, ודימויים, והדברים האלה משפיעים עליו, ובאמת הוא מבחינתו, הוא כמו איזה כיכר עיר, שלוקחת מכל מיני מקומות, הוא כמו עורב לוקח. העבודה הזאת למשל, זו עבודה בעיניי מאוד מעניינת, שנקראת מים ויין. מצד אחד יש לנו כאן איזושהי פרה קדושה, שחתכו לה את הראש, מצד שני יש כאן איזושהי התייחסות לרומוס ורומולוס, יש לנו גם את החומה מאחורה, ושוב אתם רואים יש כאן כל כך הרבה סמלים וכל כך הרבה סימבוליקה, שאפשר לקחת את זה להרבה מאוד מקומות. עוד בשנות ה-80 מצד ימין, The Four Corners, ארבעת הפינות בעולם. תראו איך זה מזכיר לנו את הציור שראינו בהתחלה, את הציור הראשון שלו שראינו מ-1978, אבל כאן בהתייחס לבואטי, הוא מראה לנו את מפת העולם על היד, כן? זה דרך אגב כמובן יד אחרת, מצד שמאל זה יד ימין שלו, מצד ימין זה צד שמאל שלו, אבל שוב, שימו לב גם לכוכבים מאחורה, ראינו אותם במקומות אחרים, היד הזאת כמפה, בין אם זה המפה שאנחנו יכולים לקרוא על היד שזה מי שאנחנו, ובין אם זה מפת העולם שמתחברת לנו ליד. זה מאוד מאוד יפה ומקסים. בשנות ה-80 הוא גם מראה לנו יותר ויותר את הנושא הזה של הודו. הנה כאן מה שהוא אומר על הודו וגם על ניו יורק. In Madras in New York there are many common places. הנה שוב העיסוק הזה ב-common places. So many pieces that you can't possibly expect to reflect it in the work. There is always be things that contradict. So I feel a lack of affinity at this location that gives me room to work. וזה מעניין אותי שהוא מדבר על dislocation כמשהו שהוא טוב. יש אנשים שירגישו בנוודות משהו שהוא לא טוב, משהו שהם צריכים את הבית.
אבל הנוודות הזאת, הדיסלוקיישן שקלמנטה מדבר עליו, זה מה שעושה אותו, זה מה שהוא, דרכו הוא יוצר, זאת היצירה שלו. וה-common place הזה שהוא מוצא גם בניו יורק וגם בהודו, זה משהו, זה הגרעין של היצירה שלו. אז תראו למשל עבודה כמו רעב מצד שמאל, שאפשר לראות את הנחש הזה שבולע את עצמו, ובאמצע זה דמות של אדם שנוגסת בו. ומצד ימין דיוקן עצמי שלו עם זקן ככה, ותראו את הגבות המחוברות שגם כן יוצרות ככה איזושהי מסגרת לפנים. ב-1981 הוא עושה שיתוף פעולה עם יוצרים הודים, והם עושים, כאלה שעושים סנסקריטים, והוא יוצר איתם שיתוף פעולה שהוא מכניס להם דימויים מערבים, כמו למשל תראו למעלה, שזה מגרש כדורגל, והם יוצרים ביחד את המכלול הזה של רישומים, זה הכל על דפים מיוחדים, על נייר, כמובן שעושים אותו במקום, הוא יוצר איתם כל פעם עם מישהו אחר, אלה נערים דרך אגב שעובדים בסדנאות שם, וזה פשוט סדרה של עבודות נהדרות. הרעיון הזה כמובן הוא שואב מבואטי לעשות יצירות אמנות עם אומנים לוקאליים, ולקחת מהם באמת ולשאוב וללמוד מהם לא פחות מזה שהוא מלמד אותם. ואני חושבת שזה משהו מאוד יפה בקלמנטה. הוא לא בא כמערבי שבא ללמד את האקזוטי, או בא ללמד את ההודים הנכשלים איזושהי אומנות חדשה. ההפך, הוא רוצה ללמוד מהם, הוא רוצה לשאוב את הדימויים מהם, הוא לומד מהם, הוא מבין אותם, הוא רוצה להיכנס ולחיות איתם, וזה מה שהוא עושה. הוא חי איתם, הוא יוצר איתם, ואז הוא יוצר בעצם גוף עבודות ששואב השראה מהם ויוצר יחד איתם. היום חלק יגידו שזה ניצול, אבל חשוב להבין שכמובן הוא נותן להם גם הרבה מאוד, הוא משלם להם ביד רחבה, וזה לא משהו של ניצול. גם בואטי היום אומרים שהוא מנצל וניצל, אבל הדיבור הזה היום הוא מאוד בעייתי בעיניי על כל שיתופי הפעולה, וקלמנטה יעשה באמת הרבה שיתופי פעולה. הרישומים האלה הם פשוט משגעים. מישהו רוצה לראות עוד, פשוט תעשו בגוגל פרנצ'סקו קלמנטה ופינקסיט, ואתם תראו את הרישומים הנהדרים הללו. דרך אגב, הם מיניאטורות, הם ממש בגודל קטן. The miniatures were done by the traditional method, passing the page around to each of the illustrators. בעצם הדרך שבה הוא עשה את זה בצורה מסורתית. הוא מספר שהיוצרים שהוא עבד איתם הם נערים בני 13-14, כל אחד יודע לעשות דימוי אחד או שניים, ולכן כל אחד מתחיל משהו, מעביר לשני, מעביר לשלישי ומעביר לרביעי, כל אחד מוסיף איזשהו משהו שהוא יודע לעשות. שזה פשוט שיתוף פעולה נפלא ונהדר. עוד קצת עבודות מהודו, ציורים יפהפיים, באמת זה משנות ה-90, קצת יותר מאוחר, ועוד קצת גם מסוף שנות ה-80, תראו את הצבעי מים הללו, כמה קלמנטה יודע לעבוד בצבעי מים, הוא פשוט עושה את זה בצורה מרהיבה בעיניי. כשקלמנטה מגיע לניו יורק, הוא מתחבר מהר מאוד עם הרבה מאוד אומנים, והוא יוצר לעצמו קהילה של ממש של חברים, ומתחיל לצייר אותם. הוא לא חשב, הוא לא ידע שבניו יורק יש באמת הרבה, הוא לא חשב שהוא ייצור כל כך הרבה קשרים כל כך מהר, ובאמת הרבה מהאומנים האלה הפכו להיות חברים שלו. הוא התחיל לצייר אותם. מצד שמאל אנחנו יכולים לראות את רוברט מייפלתורפ, הצלם, מצד ימין את כית הרינג, ואחד מהציורים המקסימים שלו זה של ז'אן מישל באסקיאט. והוא ובאסקיאט הפכו להיות חברים מאוד מאוד טובים, הסטודיו שלהם היה לא רחוק אחד מהשני. למי שמכיר את באסקיאט, באסקיאט אומן אמריקאי, אמריקאי שחור,
שפרץ, הוא היה אומן גרפיטי, והוא פרץ במהירות, בשיא הבזק, בתחילת שנות ה-80, וישר היה הכוכב של שמי אומנות ניו יורק, וקלמנטה ובסקיאט נעשו חברים די מהר. לשניהם היה את אותו סוחר, ברונו בישופברגר, סוחר בינלאומי, היה להם גלריות בניו יורק, אבל היה להם סוחר בינלאומי בשם ברונו בישופברגר. וב-1984, 83, סליחה, בישופברגר בא עם איזשהו רעיון שבו בסקיאט יעשה שיתוף פעולה עם קלמנטה. הרעיון בעצם הגיע כאשר בסקיאט היה אצלו בבית בדרום צרפת, והוא ראה שבסקיאט מצייר עם הבת 4 שלו. ואז הוא נזכר שכמה שבועות לפני כן קלמנטה היה אצלו, וגם קלמנטה צייר עם הבת 4 שלו, קוראים לה קירה. ובסקיאט היה, קלמנטה שאב השראה ממנה, כמו שהוא שואב השראות מהרבה מאוד אנשים. בסקיאט, לעומת זאת, האמין שצריך לצייר בצורה פרימיטיבית, ולכן הוא ממש עשה את הציורים. ואז בישופברגר בעצם הציע לבסקיאט לעשות שיתוף פעולה עם קלמנטה. בסקיאט מאוד אהב את קלמנטה, אז הוא אמר שכמובן, ואז הם החליטו גם לצרף את אנדי וורהול. ובעצם בישופברגר מבקש מהם, משלושתם, לעשות עבודות ביחד, לעשות ציורים ביחד. עכשיו, זה לא להציג תערוכה שכל אחד שם את היצירה שלו, אלא לעשות ממש ציור ביחד. ומה שהיה קורה זה משהו מאוד מעניין, כי אין הרבה תקדימים לזה בעולם האומנות. כל פעם מישהו מהם היה מתחיל, ואז אבל שהוא משאיר מקום לאחרים. זאת אומרת, למשל, קלמנטה היה מתחיל עם הציור שלו, כמו שאתם רואים באמצע של הדמות שלו עם הרגליים, מעביר את זה לוורהול שמוסיף את הלוגו הזה של הג'נרל אלקטריק, ואז מעביר את זה לבסקיאט שמסיים. ציור אחר, בסקיאט מתחיל, מעביר לקלמנטה שמעביר לוורהול. ציור אחר, וורהול מתחיל וכולי וכולי וכולי. ויש כאן משהו שבעיניי מאוד דומה לעבודות האלה, שכמו שקלמנטה סיפר, שכל אחד מהילדים האלה, הנערים האלה, ידע לצייר דבר אחד או שתיים, וכל פעם העבירו את הדף אחד לשני, וכל פעם מישהו הוסיף, זה בעצם משהו שהוא מאוד מאוד דומה למה שהם עשו כאן, רק הפעם במקום נערים בני 14, אנחנו מדברים על סופר אגואים של 3 מהאומנים הכי חשובים בניו יורק. אז אחת מהעבודות האלה נקראת אלבאז ברקפסט. אלבאז זאת אשתו של קלמנטה. תראו איזה ציור מעניין יש לנו פה. דרך אגב, באותם שנים המבקרים קטלו את זה, קטשו את זה ממש, כן? זה ממש נקטל על ידי המבקרים. כאן אנחנו יכולים לראות את הצילום שגם אחר כך בישופברגר מספר איך הם כולם נסעו לרומא וצילמו אותם. אז הנה אנחנו רואים את בסקיאט מצד שמאל, לידו בישופברגר, הסוחר, ומצד ימין שלו קלמנטה, יחד עם כל המשפחה של ברונו בישופברגר. יש לנו כאן עוד כמה עבודות, כדי שתתרשמו מהשיתוף פעולה הזה. אני לא יודעת מה אני חושבת על העבודות האלה, אני אגיד את האמת, אני חושבת שקלמנטה ובסקיאט אומנים מדהימים, לא מאוד מתאימים לוורהול. אחר כך בסקיאט יעשה שיתוף פעולה רק עם וורהול, בלי קלמנטה, ויהיו עבודות פחות טובות. עם קלמנטה זה קצת יותר מעניין, ואחד מהדברים אני חושבת שמאוד מעניינים זה באמת להשוות בין בסקיאט לבין קלמנטה. שניהם פרצו בניו יורק באותם שנים. בסקיאט היה הרבה יותר מטאורי מאשר קלמנטה, ושניהם התעסקו הרבה מאוד בדימוי העצמי שלהם ובגוף שלהם. קלמנטה ממניעים שכבר אנחנו דיברנו עליהם, ובסקיאט ממניעים אחרים לגמרי. בסקיאט שהיה אומן שחור פעל בשדה שהוא מאוד מאוד לבן, והרבה פעמים מתעסק בגוף שלו כאיזשהו מסכה אפריקאית, כאיזשהו דמות של השחור הברברי, הפרימיטיבי בעולם הלבן.
והדיוקנות העצמיים שלו הם מאוד מאוד שונים משל קלמנטה, כמו שאנחנו רואים בהשוואה פה מצד ימין. אתם יכולים לראות שזה מצד ימין נעשה ב-81, מצד שמאל של קלמנטה ב-82, זה ממש אחד ליד השני. ובסקיאט מסתכל על עצמו בצורה הרבה יותר, כמובן, בעייתית נקרא לזה, או באמת פרימיטיבית, לעומת קלמנטה, ששוב, כאן אנחנו רואים דיוקן עצמי בצבעי מים, יש כאן משהו הרבה יותר רך, הרבה יותר פלואידי, ובאמת הרבה יותר מקבל את העולם שלו. בסקיאט היה הרבה יותר קשה עם העולם, כן? היה לו קשה עם ההצלחה שלו, היה לו קשה עם העולם סביבו, היה לו קשה עם הרבה מאוד דברים, בסופו של דבר הוא מת בגיל 27 מאוברדוס של סמים, וקלמנטה כמובן ספד לו. אז זה שיתוף פעולה בעיניי מאוד מעניין, אחד מיני רבים של קלמנטה. עוד שיתוף פעולה של קלמנטה משנות ה-80 זה שיתוף פעולה עם אלן גינסבורג, הביטניק, הסופר והמשורר. הם נעשו גם כן חברים בשנים הללו. מצד ימין אתם יכולים לראות את הדיוקן העצמי של גינסבורג. סליחה, כתבתי את זה בשביל, כן, גינסבורג. והם עשו ספר שנקרא, שני ספרים, האחד נקרא Black Shroud והשני White Shroud, וגם פה קלמנטה, בעצם גינסברג כתב שירה על נייר, וקלמנטה הוסיף את היצירות שלו, את הדיוקנאות שלו, כמו שאתם רואים מצד שמאל, זה שוב דיוקן עצמי בתוך דיוקן עצמי בתוך דיוקן עצמי, וממש בעצם הקיף את הפואטיקה של גינסברג. יש משהו שהוא קצת בעיניי ימי ביניים בעבודות האלה יחד עם גינסברג, שלקחת ממש כמו הכתבים שימי הביניים שהנזירים היו מאיירים את הכתבים הקדושים. גינסברג כאן שם במרכז את הכתבים שלו, את השיר שלו, וקלמנטה לא מאייר אותם פרסה, אבל עושה יצירה חד פעמית שנותנת לזה נופח ובעצם מדגישה את השירה של גינסברג באמצע. הנה ככה זה נראה בעוד מקומות, תראו איזה יופי הדבר הזה. פשוט זה ספרים יפהפיים, ספרי אומן, פשוט יפהפיים, באמת מרשימים מאוד. כאן למשל הם עשו הפוך, קלמנטה התחיל, אתם יכולים לראות שהוא עשה את הציור מאחורה, וגינסברג כתב על. עוד קצת מה-Black Shroud היפה הזה, כמה זה יפה. עוד שיתוף פעולה שהוא עושה עם עוד משורר, או משורר בשם רוברט קרילי, מצד שמאל השירה שלו, כמה השירה שלו, רק אני אקריא את הבית הראשון, ותראו כמה הוא מתאים את קלמנטה, והוא קורא לזה קלמנטה images. Sleeping birds lead me, soft birds be me. Inside this black room, back in the white moon. In the dark night, sight frightens me. אני לא אמשיך, אבל באמת הוא לוקח הפוך, הוא לוקח את קלמנטה, את העבודות של קלמנטה, מקבל השראה לשירים שלו, ויוצר יחד עם קלמנטה בעקבות קלמנטה. עוד קצת עבודות של שנות ה-80, הנה כאן עבודה של ללא דיוקן עצמי, עבודה גדולה מאוד, זו עבודה של 5 מטרים של חבל, תראו כמה החבל כאן מדויק, רק להראות באמת את המדיומים השונים שקלמנטה עוסק בהם. לפני שאני פונה לשנות ה-90, אני פותחת, פאולה בואי תפתחי אתם יכולים לפתוח לעצמכם גם את הרמקול, ואני אאפשר איזו שאלה אחת או שתיים. האמת היא שאני לא יכולה לפתוח את הרמקול, אני יכולה רק לסגור את הרמקולים. אוקיי, אז כל אחד יכול לפתוח את עצמו. כן. יש שאלות בינתיים? באמת? הכל בהיר? טוב, אז אם אין שאלות... רגע, כן? ראיתי שמישהו פתח את הרמקול, אולי אתם רוצים לשאול? הכל מעניין מאוד. מה? הכל מעניין מאוד. כן, הוא אומן מדהים.
אוקיי, אז אם אין שאלות, תסגרו חזרה את המיקרופונים כדי שלא יהיו רעשים, ואנחנו נמשיך. אז בשנות ה-80 ראינו את כל שנות ה-80 ואת הפריצה של קלמנטה. שנות ה-90 הוא כבר אומן מוכר, ידוע, אהוב. הוא ממשיך עם ההתעסקות באני ובסלף שלו. שוב, זה לא האני, כבר דיברנו על זה. אחד מהדברים שמעסיקים אותו מאוד זה מושג שנקרא shamelessness, חוסר בושה, כן? שבאמת העיסוק הזה של לצאת מהגוף בלי שום בושה, בלי ההבנה הזאת שיש איזשהו אגו, ויחד עם החוסר בושה הזאת, זה גם ההכרה באחר. וההכרה באחר, קצת דיברתי על זה באמת עם השיתופי פעולה שלו, עם הנערים ההודים, ההכרה באחר שלו זה באמת של אחר, לא במקום שהוא בא כמעל, לא כאומן, לא כמערבי, אלא הכרה באחר, כי האין אני, כי אין את האני הזה שלי. תראו מצד ימין עבודה שאני מאוד מאוד אוהבת, שנקרא זרע. שוב, הדיוקן העצמי שלו נראה כמו איזשהו, שהוא מתלפף סביב השתיל שהוא מחזיק ביד. גם מצד שמאל יש לנו כאן עבודה שבמים. וב-1998 אנחנו יכולים לראות סדרה של עבודות שהוא עושה בשחור לבן. גם פה יש לנו כאן את הפתאום חזרה לדיוקן העצמי, שזה רק הפנים. ובאמת בשנות ה-90 הוא ממשיך להתמקד בפנים הללו, ואיך העיניים הגדולות הופכות להיות הדבר המרכזי ביצירה. העיניים כמובן כאיזשהו ראי לנפש, הוא מסתכל עלינו ישירות, עושה חזרתיות, כן, בהרבה מאוד ציורים, והעיניים האלה אמורות לשדר לנו ולבחון אותנו. אחד מהדברים המעניינים גם אצל קלמנטה זה העניין של הפוסט-מודרניזם. בעצם בשנות ה-90 אנחנו עדים לדבר הזה שנקרא פוסט-מודרניזם, של אומנות שמתייחסת לאחרים. מתייחסת הרבה פעמים לאומנות שנעשתה לפני כן, יש איזושהי התייחסות למשל, סתם עולה לי לראש עדי נס, כן, בסעודה האחרונה, שזה צילום של חיילים, אבל זה מתייחס ללאונרדו דה וינצ'י לסעודה האחרונה. לעומת זאת, אצל קלמנטה, הפוסט-מודרניזם לא מתייחס לאומנים אחרים, אלא הוא מתייחס למשהו שהוא מעבר לו, ואחד מהמאפיינים של הפוסט-מודרניזם זה גם להתייחס לקהל, ולהתייחס לבן אדם שנמצא ממול, שמסתכל על היצירה. וביצירות האלה של שנות ה-90, יש הרבה עיסוק של קלמנטה באמת בקהל, ומי בא לראות את היצירות שלו. ולכן ההתבוננות הזאת עם העיניים הגדולות היא מאוד חשובה לו, כי הוא בוחן אותנו, בוחנים אותו, מתייחס לדברים מעבר למי שהוא. כמו שאנחנו רואים כאן למשל, סתם זה עבודות מאוחרות יותר, כאן למשל אתם יכולים לראות שוב את העיניים הגדולות האלה שלו, ושהוא מתייחס על עצמו כחיה, למשל כאן זה אייל, מצד שמאל עם איזשהו שרשרת תפילה, כל פעם הדיוקנות העצמיים שלו לוקחים אותנו למקומות אחרים לגמרי. אלה נעשו למשל ממש בצבעי שמן, לא צבע שמן, אלא אויל סטיקס, פנדות, מה שנקרא, גם כן על נייר. ואני רוצה להראות לכם עכשיו, אני שנייה אצא מהמצגת, ואני רוצה להראות לכם איך האומנות שלו, איך היא נראית בגלריות. אני נכנסתי כאן איתכם לגלריה שנקראת לוי, גורבי ודיין, של אמליה דיין, וזו תערוכה של קלמנטה לפני כמה שנים. ואנחנו נטייל שנייה בגלריה, אתם יכולים לראות איזה יופי אפשר לעשות, ותראו איך העבודות שלו נראות אחת ליד השנייה. תראו כמה יפה, וזה הכל עבודות על נייר, כן? חלקן, למשל בשנות ה-90, העבודות האלה של אנשים זה עבודות של שנות ה-90, והעבודות האלה למשל זה עבודות של שנות ה-80. ותראו איזה יופי גם נראות אחת ליד השנייה, אלה עבודות שבגדלים זהים אחת לשנייה, בסדרות אחת לשנייה, ובגלריה
הנה כאן דיוקן, ובגלריה מוצבות אחת ליד השנייה. בואו נראה עוד גלריה. והנה כאן עבודות שראינו גם לפני כן במצגת שלי, אלה פסטלים ואלה גם עבודות מים על גבי נייר. כל אלה הם עבודות על נייר. אני אישית הייתי קונה כל אחת ואחת מהם. תראו את העבודות שראינו עכשיו, נכון? ראינו מצד ימין את העבודה שלו כאייל עם הקרניים, וראינו מצד שמאל את העבודה שלו עם השרשרת תפילה, ובאמצע זה אחד מהשיתופי פעולה שלו עם אלן גינסבורג. מצד שמאל הוא מצייר אותו, זה דיוקן שלו, ומצד ימין דיוקן עצמי שלו, ואת חלק מהשירה של גינסבורג באמצע. אז תראו כמה זה שונה לראות את היצירות האלה על הקיר, לעומת מה שאנחנו רואים במצגת. ולכן כשראיתי את הדבר הזה שזה מתאפשר לראות את זה ממש על הקיר, מאוד רציתי שתסתכלו על זה גם. תראו כמה העבודות האלה פשוט יפהפיות על הקיר. אם אתם רוצים לרכוש, תגידו שאני שלחתי אתכם, אולי אני אקבל איזושהי עמלה. סתם. אז אני חוזרת חזרה למצגת אחרי ששנייה, אוי, לא, אל תפתח לי את זה שוב פעם, לא. אחרי שטיילנו לנו, וב-1999 הוא מקבל רטרוספקטיבה בגוגנהיים, גם בגוגנהיים בניו יורק וגם בגוגנהיים בבלבאו, וכמובן הרטרוספקטיבה הזאת מאששת את מקומו בעולם האומנות. כאן אני בחרתי להראות לכם עבודה, בעצם מיצב של עבודות שהוא עושה בגוגנהיים בבלבאו. זה הכל, הוא לוקח מתפאורה ישנה שהוא מוצא בתיאטרון, ומצייר יחד עם התפאורה, הוא מצייר יחד על זה את הציורים שלו, מאוד שונים ממה שראינו עד עכשיו. זו עבודה באמת גדולה מאוד, תראו איך זה ניצב בחלל בצורה יפהפייה, מאוד מאוד מרשימה. ככה זה נראה הרטרוספקטיבה שלו. הנה, זה ראינו מקודם. העבודה הזאת שנקראת name, עם הדיוקנאות עצמיים בפה ובנחיריים ובעיניים ובאוזניים, תראו איזה גודל זה, כל זה ברטרוספקטיבה. בשנות ה-90, הוא מתחיל לצייר דיוקנאות של נשים. הוא מתחיל, והעבודה הכי ידועה בתחום הזה, זה הציור הזה שנקרא אלבה, שהוא מצייר את אשתו. ותראו כמה זה שונה ממה שראינו עד עכשיו. אם עד עכשיו ראינו דיוקנאות עצמיים שלו בכל מיני אופנים, ולצאת מהעצמי, עם אלגוריות שונות ומגוונות מסביב לעצמי, הרי כאן הוא מתחיל להסתכל על דברים אחרים ועל בעצם פרסונות אחרות, והוא מתחיל באמת עם אשתו. תראו איך הוא מצייר אותה בעצם שוכבת, אבל דחוסה, כאילו מישהו דחס אותה לתוך קופסה, לתוך איזשהו ארגז. הראש שלה מאוד מאוד גדול, כמו שהוא מצייר את הראש שלו, העיניים שלה מאוד גדולות, כמו שהוא מצייר את העיניים שלו, מסתכלות עלינו באופן ישיר, ותראו איך הרגליים אבל חוסרת פרופורציות ודחוקות לנו ככה למעלה, במין כזה קטן כזה, כאילו שוב, כאילו מישהו דחס אותה, ומסכנה היא נראית כאילו מאוד לא נוח לה. הוא בוחר לצייר אותה עם סמלה אדומה ועם של אדום ונעליים אדומות שמהדהדות עם הליפסטיק האדום שלה, וזה באמת ציור מאוד מאוד יפה, ובעקבות ההצלחה של הציור הזה הוא מתחיל לצייר גם נשים אחרות באותו אופן, ואנחנו יכולים לראות שהוא מתחיל לצייר נשים קצת יותר ידועות. מצד שמאל אנחנו רואים את ג'רי הול, הדוגמנית, אשתו לשעבר של מיק ג'אגר, וגם אותה הוא דוחס לתוך קופסה, ומצד ימין הסופרת זוכת הנובל, טוני מוריסון, שגם אותה הוא מצייר, שוב שימו לב שזה חוזר מבחינת הסגנון, הראש מאוד גדול שבעצם מאפיין ונותן את האופי לדמות, לעומת הגוף
שהוא ממש קטן ונראה לא פרופורציונלי בכלל לפנים, ונראה כאילו הוא לא קשור בכלל. בשנים האלה הוא גם מתחיל להיכנס לתרבות הפופולרית. ב-1998 יוצא ורסיה של תקוות גדולות של דיקנס, ויחד עם אית'ן הוק וגווינית פלטרו, ובתקוות גדולות הזה בשנות ה-90 אית'ן הוק בעצם מגלם את הגיבור שהוא אומן, והוא מגיע לסצנה של ניו יורק, והוא מאוד מאוד מצליח, כי קונים את כל היצירות שלו, ובעצם מי שמצייר בשמו של בעצם של הגיבור זה קלמנטה, והוא מצייר שם את גווינית פלטרו. אנחנו יכולים לראות אותה, הנה היא כאן, אתם יכולים לראות את הדיוקן שלה למטה, והפושע שהוא מתחבר אליו זה רוברט דה נירו. אז אתם יכולים לראות איך בעצם הוא מצייר גם את הדיוקן של רוברט דה נירו וגם את גווינית פלטרו. שנה לפני כן הוא מתפקד כשחקן, הוא בעצם משחק בגוד וויל הנטינג, בסרט המאוד מאוד ידוע עם מאט דיימון. לא יודעת אם אתם זוכרים את הסרט הזה, זה סרט שמספר על בחור צעיר גאון שעובד כשרת בהרווארד, ופתאום מגלים אותו, אבל הוא מאוד מאוד מסוכסך עם עצמו, והפרופסור שמגלה אותו שולח אותו לכל מיני פסיכיאטרים, עד שהוא מגיע לרובין וויליאמס. אחד מהפסיכיאטרים שעושים לו היפנוזה זה קלמנטה. הדמותו שלו, שום דבר שקשור לציור, הוא פשוט מתפקד כשחקן שם. אז הנה אתם יכולים לראות אותו מהסצנה. אין לי מושג איך הוא הגיע לזה, אין לי מושג למה דווקא הוא. אולי הוא היה חבר של הבמאי, אני לא יודעת, אבל זה בכל מקרה זה שמה. הוא יותר מאוחר, ב-2016 הוא עושה שיתוף פעולה עם הרפרס בזאר, עם המגזין, האופנה, והוא עושה סדרת דיוקנאות של דוגמניות, וזה כמובן כל הבגדים למחירה, שלא נטעה, כן? זה משהו שהוא מסחרי, אבל הוא מצייר אותם כמו שהוא קצת מצייר את אלבה, אבל הפעם במאונח, הראש מאוד מאוד גדול, והגוף יותר קטן. תראו כמה, אבל השמלות שלהם ככה מאוד מתאימות לסגנון ציור של קלמנטה. אז אנחנו יכולים לראות איך קלמנטה נכנס לתרבות הפופולרית. הנה כאן, ככה זה נראה במגזין, בהרפרס בזאר. תראו את כל הדיוקנאות הללו, זה בסטודיו שלו, מאוד יפה אחד עם השני. ובד בבד הוא ממשיך לצייר כל הזמן באמת את כל את הדיוקנאות שלו, את הסימבוליזם שלו, את הדברים שהוא רואה מסביבו ובאינטואיציות שלו ובחלומות שלו ובכל מיני מקומות שהוא רואה שהוא מקבל. שוב, אנחנו יכולים לראות מדיומים שונים, כמו כאן זה צבעי מים, כאן למשל עבודה שנקראת The Backpackers, כן, התרמילאים, יש כאן 12 דמויות שחוזרות על עצמם בצבעים שונים, אבל חוזרות על עצמם שפשוט נופלות לתהום, ואנחנו רואים באמת את היציאה טיפה מהעצמי, אבל הוא כמובן יחזור לזה מהר מאוד. הנה כאן אנחנו יכולים לראות איך הוא גם הולך ומתבגר, ואיך זה ניבט גם בציורים שלו. אלה משנות ה-2000, דיוקן עצמי מצד ימין ודיוקן עצמי מצד שמאל. כאן מצד ימין הוא נראה ממש כמו איזשהו קדוש סנסקריטי כזה עם הכובע, ותראו שאין לו כמעט רגליים, ומצד שמאל, כן, הוא דוהר על איזשהו פלוס ענק, self-portrait in an imperial age, כן? קצת מזכיר לי את פיקאסו שבשנים האחרונות שלו התעסק מאוד עם פלוסים ובאמת עם הזקנה שלו. אז אני לא יודעת כמה קלמנטה מרגיש זקן או כמה שזה מציק לו כמו שזה הציק לפיקאסו, אבל אין ספק שזה משהו שנוכח שם, ראה הפלוס הענק הזה.
ב-2008 עוד קצת שיתוף פעולה, הוא עושה שיתוף פעולה עם האופרה, עם המטרופוליטן, עם האופרה של המטרופוליטן. קודם כל הוא עושה ציור ענק בכניסה של המטרופוליטן, וגם עושה דיוקנאות של 8 מהסופרנות של המטרופוליטן, הוא קורא לזה The Sopranos, שזה שם מצחיק כמו הסדרת טלוויזיה. שוב, אתם רואים שכמעט הוא מצייר בשנים האלה אך ורק נשים, שנשים מעסיקות אותו הרבה מאוד, מאשתו דרך דוגמניות, וראינו כאן באמת, מקודם כשטיילנו בגלריה, היה את הסדרה הזאת של נשים, אלה נשים, הוא קורא לזה The New Yorkers, נשים חשובות מניו יורק, אלה הכל באמת כאן נשות האופרה, הסופרנויות של האופרה, של המטרופוליטן. חשוב לציין שכל השיתופי פעולה האלה, מההתחלה של שנות ה-80, שהוא עושה את השיתוף פעולה עם הנערים, בדרך שיתוף פעולה עם בסקיה ואחרים, מבחינתו זה עוד השראה, כן? מבחינתו כל השיתופי פעולה האלה זה עוד משהו, זה עוד נדבך, זה עוד חלק מהסלף שלו, זה עוד הדהוד של העולם, איך שהוא יוצא החוצה ונכנס דרכו, והוא הכלי להראות את זה. הוא לא מפחד שהוא יתבטל, הוא לא מפחד שהוא לא יקבל את המקום שלו, אלא ההפך, כל אחד כזה זה עוד השראה ועוד כלי ביטוי, ואני חושבת שזה באמת, אני מסכימה איתו, אני מאוד אוהבת שיתופי פעולה גם, ואני חושבת שזה דבר מאוד יפה מה שהוא עושה. בשנים האחרונות, ב-2016, הוא הציג תערוכה מאוד מאוד גדולה במאס מוקה, מסצ'וסטס מוקה, Museum of Contemporary Art, והוא עושה את האוהלים הללו. ואת האוהלים הללו הוא פשוט לוקח בדים, שהוא משיג באמת מכל מיני מקומות, והוא מצייר על הבתים האלה, והוא יוצר אוהלים, והאוהלים האלה הם מעין בית. והוא קצת מתייחס כאן לחיים שלו כנומד, כאיזשהו נווד, שאין לו בית אחד, אלא מסתכל על החיים שלו כנווד, שיש לו גם בית בניו יורק, וגם בית בהודו, וגם בית באיטליה, וחוץ מזה הוא גם מטייל ולא מפסיק לקבל את ההשראות מכל התרבויות בעולם. והנוודות הזאת היא בעצם, הוא מאמץ אותה, הוא מוקיר אותה, והוא מתרגם אותה לאוהלים הללו. ויש כל מיני סוגים של האוהלים שהוא מצייר על הבדים האלה עצמם. הוא מזמין את הצופה לקחת חלק בכך שהצופה נכנס לאוהלים האלה, הוא יושב בהם, בחלקם יש גם דברים בפנים, יש גם ציורים בתוך הבדים בפנים, ובעצם כולם, הרעיון זה לשבת בתוך האוהל ולספוג את הבית הנייד הזה, אבל המצויר עם כל הדימויים האלה של קלמנטה. הנה ככה חלק נראה פנימה, ככה הקודם זה נראה פנימה. תראו איזה יופי של אוהל, גם על התקרה הוא מצייר, ובעצם אנחנו יושבים בפנים ומסתכלים על כל הדברים האלה, גם על העמודים, כמו שאתם רואים, הוא מצייר גם וכותב על העמודים. הנה כאן חלק מהדברים שהוא מצייר, חלק הוא תופר, כותב עליהם, פשוט עבודות נהדרות ונפלאות. זה המיוזיאם טנט, כל אחד נראה אחרת. וכמובן דיוקנאות עצמיים בפנים. ככה זה, תכף תראו איך, הנה הוא היום. תכף תראו איך זה נראה, ככה זה היה נראה במאס מוקה. I believe in this movement of generating and dissolving and regenerating and dissolving again. This is a technique for the mind to become and remain awake. ושוב, הוא באמת שואב ומפרק, שואב ומפרק, יוצר והורס, כל הזמן לוקח ממקומות שונים, ולכן כשדיברתי בהתחלה על הזרם הזה, על הקבוצה הזאת שנקראת טרנס אוונגרדיה, זה בדיוק זה. הטרנס, המעבר ממקומות
למקומות שונים, אוונגרדיה, המקדימה, להקדים את השאר דרך מעבר למקומות שונים. וכאן אנחנו רואים איך בשנים האחרונות הוא חוזר לנאפולי, מצייר את הדיוקן שלו עם נאפולי, עם העיר הולדתו, עם העיר שבה הוא גדל בה, ופשוט באמת מוקיר לה תודה, שואב ממנה חזרה. אז כמו שראיתם, באמת קלמנט אומן, בעיניי הוא אומן אדיר, באמת צייר נפלא, שהראש הפורה שלו הוא אינסופי, הגוף עבודות שלו הוא עצום, באמת עצום, עצום, עצום. אני דיברתי אולי על אחוז במקרה הטוב, כן? יש לו כל כך הרבה רישומים וכל כך הרבה ציורים, והוא עושה גם קצת פסלים, ואת האוהלים הללו שראינו ומיצבים, והוא פשוט אומן אדיר, שבאמת דרך הציורים שלו אני באמת מאמינה שהרצון שלו הוא לשפר את העולם על ידי כך, על מיזוג של כל הדימויים האלה שעוברים דרכו והוא מעביר אותם אלינו. שאלות? זה הזמן לשאלות? לפתוח את הרמקולים? רציתי לשאול איפה אפשר לראות אותו, עבודות שלו בעולם. כמעט בכל מוזיאון שמכבד את עצמו. חוץ משלנו לצערי, אבל לנו יש את סנדרו קיה ויש לנו את קוקי, אבל אין לנו קלמנטה. בעיקר באיטליה, במוזיאונים מודרניים ועכשוויים, בטח ברומא, בטוח בנפולי, כל מוזיאון עכשווי ומודרני שמכבד את עצמו יש קלמנטה, ובטח ובטח באיטליה, ובטח במילאנו ובנפולי אפשר לראות אותו. אין איזה גלריה בניו יורק שמייצגת אותו? בטח, יש לו הרבה גלריות בניו יורק. היום אני חושבת שהוא אצל ויטו שנאבל, הבן של ג'וליאן שנאבל, אבל גם בגלריה של דיין, שראית, זה נקרא לוי משהו, אני חושבת שדיין עזבה אותם כבר, אז אפשר לראות אותו גם שמה. אומנים בסדר גודל של קלמנטה הם לא בגלריה אחת, הם בכמה גלריות, גם בכל העולם, בכל מקום מייצגים אותם במקומות אחרי גלריות שונות. גוגלת, ואני בטוחה שתמצאי אותו בגלריות. תודה. בכיף. תודה רבה. טל, רציתי כן. לשאול, עבודות אפשר גדולות לשאול שאלה? ממדים, רגע, לאה קודם. עבודות גדולות ממדים כמו האוהלים, כשאת עשית תקריב עליהם, אז רואים שיש שם המון תפירה. יש לו מישהו שעוזר לו, עושה, או שהוא ממש עושה את הכל לבד? הוא עושה את זה זו יחד. עבודה עמלנית מאוד. הוא עשה את זה יחד עם אומנים מהודים. תודה. אני רציתי לשאול על שיתופי פעולה, כמו שהוא עשה עם בסקיאט ואנדי וורהול, מוכרים שיתופי פעולה כאלה עוד בעולם האומנות, של עבודה של כמה אומנים על אותה עבודה. יש קצת, לא הרבה. אני מכירה בעיקר זוגות שעובדים ביחד, אבל אומנים אינדיבידואליים שעושים יצירה, יש פה ושם, אבל זה לא משהו שהוא נפוץ. ממש לא. תודה. כן. תודה. יש לי הרגשה שבעבודות החל משנות ה-90 ומאוחר יותר מ-2000, הוא חזר יותר על הפיגורטיבי. זה טרנד כללי או שזה רק אופייני לו? אני דווקא הייתי לוקחת את זה ששנות ה-80 יותר פיגורטיבי. נכון שבשנות ה-90 הוא עשה את הדיוקנאות האלה של הנשים האחרות, דווקא בשנות ה-90 זה לא היה, בשנות ה-80 היה טרנד פיגורטיבי מאוד, שהתבטא בנאו-אקספרסיוניזם שדיברתי עליו, כן. ובשנות ה-90 דווקא הפוך. אנחנו רואים יותר בחזרה, יותר אומנות קונספטואלית של מיצבים ושל אומנות וידאו. פחות ציורים, ואם פיגורטיבי, אז יותר פוסט-מודרניסטי שמתייחס באמת ליצירות גם שנעשו בעבר על ידי אחרים. תודה. עוד שאלות לאומן הנפלא הזה? אוקיי. אז קודם כל, תודה רבה. תודה רבה לך. תענוג לחזור. היה מרתק במיוחד. תודה רבה. תודה רבה. שבוע הבא נדבר על צלמת בשם טינה מודוטי, והיא קצת הזדמנות תהיה לדבר על צילום איטלקי.
אז אני מקווה שתצטרפו אליי גם, זה לא שבוע, בעוד שבועיים, סליחה. נכון, פאולה? כן, נכון, עוד שבועיים. אז אני מקווה שתצטרפו אליי ליום שני עוד שבועיים. זה יוצא ב4 לדצמבר. ב4 לדצמבר. יש לי שאלה, טל, שאני דיברנו לפני בינינו, שהיה טעות שהיום היה 6:30 והיה צריך להיות 6. מה עושים? בדרך כלל את הטילים מגיעים בשעות עגולות. מה? תגידי אנחנו יושבים לחמאס, בבית, הכל שיעשו את זה בסדר. קצת יותר מאוחר. מה? תגידי לחמאס שקצת יקדימו אולי יותר. אוקיי, לפעמים הם, כן, לפעמים ב4, לפעמים ב5. אז אם, כי היה טעות שאני עשיתי, שהתחלנו ב6:30 היום. זה לא נורא. זה לא נורא. בעוד שבועיים יהיה ב6. אוקיי, אבל... ב6. כי ב6, כן. אבל בכל מקרה בהזמנה אתם תראו, יהיה כתוב ב6, לא 6:30. עם... או 6:05, אם יהיה אזעקה באמצע. תודה רבה. תודה רבה. יופי תודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה רבה. היה מאוד כיף. תודה לכולם. כן, כן. תודה, לילה טוב. להתראות. להתראות. ביי, פאולה. ביי, טל.